פיחות במשטר שער חליפין קבוע ללא תנועות הון יביא לעלייה של שער החליפין, עלייה בשער החליפין תביא לעלייה מיידית של הייצוא, עלייה של הייצוא תביא לעלייה של הביקוש המצרפי והתוצר במשק יגדל. מה שאנחנו נראה פה במודל ISLM, אנחנו נראה תזוזה ימינה של עקומת ה-yes, השפעה ראשונית של הייצוא, ודבר נוסף שאנחנו נראה זה תזוזה של CA ימינה, כיוון שבסך הכל מה שיקרה לנו במשק זה שהייצוא גדל, וכדי להתאים רמה גבוהה של שוויון, היבוא חייב לגדול, לכן התוצר חייב לעלות. אז אנחנו נראה תזוזה גם של CA שווה ל-0 ימינה, וגם של עקומת ה-yes ימינה. עכשיו, כשהתוצר גדל בשלב הראשון כתוצאה מעלייה בייצוא, מה שקורה בשוק המטח, מאחר ואנחנו נמצאים במשטר שער חליפין קבוע, הציבור מוכר מטח לבנק המרכזי ומקבל תמורה שקלית, כלומר כמות הכסף במשק גדלה. כשכמות הכסף במשק גדלה, אז למעשה עקומת היצע הכסף זזה ימינה, ואנחנו מקבלים רמה יותר גבוהה של כמות כסף. ב-ISLM תזוזה ימינה של עקומת LM כתוצאה מהרחבה המוניטרית, ואז אנחנו למעשה עוברים ל-MP1 שזה שער ריבית נמוך יותר, מצד שני עוברים לרמת תוצר גבוהה יותר, LM1 לנקודה הזו B. השפעה נוספת שיש בשוק הכסף כתוצאה מהעלייה של התוצר, הביקוש לכסף יגדל, ואנחנו נראה את תזוזה ימינה של עקומת הביקוש לכסף. אז יש לנו גם גידול בהיצע הכסף, גם גידול בביקוש לכסף, ובסך הכל מה שאנחנו רואים, השפעה מהותית זה על התוצר, על הייצוא, על היבוא ועל כמות הכסף במשק. בואו נערוך דוח ומקורות ושימושים על מנת שנבדוק את כל ההשפעות של השימושים, וגם נערוך דוח היווי הון. אז מה שנקבל זה כזה דבר, התוצר ראינו שהוא גדל, כמובן ש-C יגדל כיוון שההכנסה הפנויה במשק גדלה, G נשאר קבוע, I אנחנו רואים שבהכרח הוא יגדל. מדוע I יגדל? כיוון שאם התוצר גדל בשקל, הצריכה פרטית גדלה בפחות משקל, היא גדלה לפי הנטייה השולית לצרוך. אז לכן מה שמשלים אותה זה גידול בהשקעות, אקספורט אינו משתנה, אבל שני השימושים האלה גדלים. מבחינת דוח היווי הון, I גדל, SP גדל, SG אינו משתנה, ו-SB אינו משתנה, לכן גם S גדל, גם I גדל. ודבר נוסף שאפשר לומר, שיתרות המטח במשק גדלות, לכן היה לנו גידול בהיצע הכסף. אז פיחות במשטר שער חליפין קבוע במצב של אבטלה הוא אפקטיבי לשימושי התוצר, אפקטיבי להשקעות, אפקטיבי לייצוא ואפקטיבי גם ליבוא.